מה המצב חברים, בלגן חדש במכבי חיפה? ככה, אני ראיתי מלא הודעות בסרטון שהעליתי על סברינה, שכתבו לי, שמע, פרו הולך, פרו עוזב, פרו עוזב, פרו עוזב. תקשיבו, כל האתרים, זה נכון, וואן בהתחלה הראשונים, דרך אגב, כולם, ספורט 5 גם רשמו פרסום ראשון, וואן האתר הראשון שפרסם שפירו בדרך החוצה ממכבי חיפה להקי אתונה. אוקיי, אחרי זה ספורט 5 התיישרו עם וואן, וגם כתבו פרסום ראשון בשיתוף עם הגזטה דל ספורט, שזה אתר, אני יודע, מיוון או משהו כזה, וגם ספורט 1 התיישרו. זאת אומרת, כולם מתיישרים, וזה נראה כמו התבנית שדיברתי איתכם עליה בתחילת חלון העברות, שאומרת ששחקן הולך. אבל אז ואז ראיתי כמה אוהדים של מכבי חיפה שמגיבים לי, מוטי, תשמע, לא, פירו לא הולך, פירו לא הולך. ואני אומר, איך אתה אומר את זה? כאילו, אתה רואה כל האוהדים פה שלכם אומרים שהוא הולך, וכל האתרים פרסמים, מה? אז אמרו לי, תכנס לסטורי. נכנסתי לסטורי של פירו, צילמתי את המסך, פירו באמת אמר, לוואן, אתם תעשו כל דבר בשביל לפגוע בי, אל תפרסמו סתם דברים, תבדקו את המקורות שלכם. אז מי צודק? אתם מבינים, אני הסתבכתי עם עצמי. האתרים שלנו וגם האתרים ביוון לא יפרסמו סתם משהו כזה, אבל מצד שני, השחקן עצמו, שזה פיירו, אתם יודעים, זה לא מילסון עכשיו, אני לא יודע, לא חושב שהוא כמו מילסון שקרן כזה צבוע. אתם מבינים, להגיד, כאילו, אם, אתם יודעים מה, אם זה היה באמת אמיתי, אז הוא לא היה מדבר, הוא לא היה מעלה סטורי, הוא היה נותן לזה לרוץ, וזהו, אבל הוא הגיב, הוא הגיב, הוא הגיב בסטורי, מה, הוא לא עד כדי כך דפוק. עכשיו, החלון היווני, החלון ביוון נסגר עד יום רביעי, אוקיי? זאת אומרת, יש להם עד יום רביעי לעשות העברה הזאת, חבר'ה, אנחנו היום כבר יום ראשון, נגיד, נשאר להם את שני, שלישי, וזה דדליין, אתם יודעים, לחוץ. עכשיו, הבנתי שהם מציעים סביבות ה-3 מיליון יורו. אוקיי, אפילו קצת יותר, שזה הרבה יותר ממה שקנו את פירו. להגיד לכם שטקטית זה נכון? לא. כמה אמרתי את זה בסגנון, בסרטון על סברינה. כי פירו, עם כמה שאנחנו לא, אתם יודעים, היה הרבה ירידות לאורך השנים שלו פה בארץ, המשחק רגל, משחק רגל, משחק רגל. בתכלס חבר'ה הוא נתן מספרים. אוקיי, נכון שזה סגנון שונה, אבל למכבי חיפה יש כבר את דין דוד שהוא סגנון שונה מפירו, והוא נותן את המספרים שלו יפה, והם לא מפריעים גם אחד לשני. אבל פירו זה סגנון אחר לגמרי, פירו זה חלוץ מטרה, זה חלוץ עם משחק ראש, זה חלוץ פיזי, שדרך אגב, אני חייב להגיד את זה, שיפר במעט את משחק הרגל שלו, במיוחד את משחק המסירה, וגם את בוא נגיד, ההולכה שלו את הכדור. אז, ובעונה כזאת שמכבי חיפה, יודעים, אומרים עכשיו, כתבו גם בוואן, שמכבי חיפה יש לה כבר שתי מועמדים לחלוץ. היה להם 10 מועמדים לכנף ימין עד שהם הביאו אחד, וגם בסוף לדעתי הביאו את ה... בוא נגיד לא הכי פחות טוב, כי היה את האולי בולן שהיה בכלל, אבל לא בין הכי טובים שהיו מועמדים. אז אני אומר, לקחת סיכון כזה, שכבר איבדתם קורנו, ואיבדתם מלא, אתם יודעים, אורגנים. לאבד גם את פירו, שנותן לך מספרים כאלה, לדעתי זה עונה, זה שינוי יותר מדי קשה ויותר מדי גדול, והסיכוי שתפגע עוד פעם בחלוץ, לא כזה גבוה. לא כזה גבוה, בטח שלא העונה. שתפו אותי מה אתם חושבים, האם האתרים צודקים, או שפירו צודק. מה זה הבלגן הזה? מה קורה פה? שתפו אותי מה אתם חושבים.